טיירה ברידר, אתם יודעים איך נקרא בית הכנסת הראשון בתנ״ך? בייס האום. נכון, מוטיב מרכזי, מקודש וחשוב ביותר בבית הכנסת הוא בייס השם, בייס מקדוש מעט, אבל התורה בוחרת להתייחס לבית הכנסת הראשון בהיסטוריה בשם בייס האום, מקום התכנסות חברתית, מקום בו אנחנו יושבים יחד, מתפללים יחד, לומדים יחד, מתוועדים יחד, וכן, גם מדברים יחד. איש ישראל יעזרו. כשחושבים על כך, ניתן למצוא את זה גם בשם הנפוץ של בית הכנסת, בייס הכנסס, מלשון התכנסות. השנה האחרונה, השנה הקשה שחלפה עלינו, הוכיחה לנו יותר מכל, שגם אם באי סורו ובשעה סדחק ניתן למצוא תחליפים למוטיב הראשון של בית הכנסת, העובדה שהוא משמש כבייס השם, ניתן ליישם את זה בבית כשצריך, ואוסו למקדש ששכנתי בסייכון, בסייך כל איכות ואיכות, למוטיב השני של בית הכנסת, העובדה שהוא משמש כבייס האום, אין תחליף. עכשיו, בכל רחבי העולם, בכל פינה בגלובוס, ישנם בתי כנסת, ישנם ציבורים שמתכנסים יחד. אבל תחשבו רגע על הרעיון הבא. ישנם שני סוגי ציבורים. יש ציבור שבנוי מכך שהזהויות האישיות שלנו מתמוססות. כל אחד ואחת מאיתנו מאבדים את הזהות האישית לטובת רעיון כללי מאחד. אנחנו מתאגדים ומתאספים יחד סביב מכנה משותף. הופכים להיות מקשה אחת של ציבור. ואז יש את הציבור מהסוג השני. ציבור שבנוי מכך שהזהויות האישיות שלנו שונות. דווקא העובדה שאנחנו לא דומים, דווקא העובדה שלכל אחד ואחת מאיתנו ייתנו כלים שונים וכישרונות שונים, מאפשרת לנו להתאגד יחד לתמונה שלמה. בית הכנסת אנשי מוישה בקהן הייטס מאגד ציבור מהסוג השני. כל אחד ואחת מתקבלים בו באב או אח בושלם וריוס לא למרות מי שהם, אלא בגלל מי שהם. תראו, זה לא סוד שלמרבה הצער ברחבי העולם ישנם בתי כנסת בהם אתה יכול לשבת במשך 30-40 שנה ליד אדם. מדי שבת ושבת היום מאחל לך גוד שבס, לפני ואחרי התפילה. אבל אין לו מושג אם כשאתה חוזר הביתה אחרי מוסף, אתה פוגש בית שיש בו מקרר מלא, או חלילה מקרר ריק. באנשי מוישה אנחנו משפוחה. אנחנו לא משאירים את הזהות האישית שלנו על מפתן הדלת. אנחנו מכניסים אותה יחד איתנו לבית הכנסת, ויחד אנחנו יוצרים משפחה אחת גדולה. בימים אלו אנחנו עורכים קמפיין גיוס כספים, על מנת שנוכל להרחיב את בייס הכנסס, להרחיב את המשפחה. אני מזמין בהזמנה אישית כל אחד ואחת מכם, בואו והצטרפו אלינו בראש ובראשונה בגופכם ובנפשכם. בואו תיכנסו, תאמו וראו כי טוב. ואחר כך גם כן במועדכם. תפתחו את הכיס ותהיו שותפים בבניית בית הכנסת, בייס השם, שהוא גם בייס ההום. אך סימיון הגמר, סימיון טייבה.